חברים יקרים, שמי מוטי כהן, אני חלק מהקהילה, הקהילה המשיחית בתל אביב, בתל אביב יש כמה קהילות, אנחנו, אני הולך לקהילה תפארת ישוע, ואני רוצה היום ללמד אתכם על ברית מהתנ״ך, שלפי דעתי זה ברית שכל מי שגר בארץ ישראל צריך להכיר את הברית הזאת, קוראים לברית הזאת ברית בין הבתרים. מילה קצת קשה, ננסה בהמשך להבין אותה, וזה ברית שאלוהים כרת עם אברהם אבינו. ואנחנו צריכים להבין שאלוהים לא סתם כרת את הברית הזאת עם אברהם, יש כמה סיבות, אני חושב שיש המון סיבות, אנחנו ניגע רק בחלק מהסיבות האלה, שהן רלוונטיות לאותו ברית מאוד חשובה, ברית בין הבתרים. קודם כל, למה אברהם? הרי אלוהים חיפש מישהו לכרות איתו ברית, אנחנו יודעים שאלוהים הוא אלוהים של בריתות, אלוהים קראת ברית עם נוח, עם אברהם, עם משה רבנו וכמובן הברית החשובה ביותר זה הברית החדשה עם ישוע המשיח והוא חיפש מישהו לכרות איתו ברית והוא מצא את אברהם ואנחנו צריכים לראות כמה תכונות שיש באברהם שלפי דעתי הן חשובות שנבין אותן כדי שנבין למה בכלל אלוהים קראת איתו את הברית הזאתי ומה המשמעות של הברית הזאתי. אני כבר אגיד לכם שלפי דעתי למשמעות של ברית בין הבתרים יש השלכות כל כך גדולות עד כדי כך שאלוהים קרת ברית כדי ליצור את עם ישראל ואפילו אלוהים, אני אגיד משהו שהוא קצת קיצוני, קושר את עצמו ואת הגורל שלו בגורל של עם ישראל ואנחנו נראה את זה מתוך הכתובים. אז קודם כל אנחנו יודעים על אברהם שכתוב עליו שאברהם האמין באדוני וזה נחשב לו לצדקה. כן, קודם כל לאברהם היה אמונה באלוהים, זה משהו שאנחנו יודעים. דבר נוסף שאנחנו יודעים על אברהם כי הברית היא לא רק עם אברהם, היא עם זרע אברהם, עוד מעט אנחנו נראה את זה בפסוקים, אז לאברהם היה מתנה או כישרון שלא היה לאחרים. כתוב, לפני הסיפור עם סדום ועמורה, כתוב שאלוהים הולך ומתייעץ עם אברהם, וכתוב שם שאלוהים הכיר את אברהם, שהיה בו את התכונה הזאתי, שהוא יכול להביא צדקה ומשפט לכל בני ביתו כדי שימשיכו את הכל אחריו. זאת אומרת, שאם אלוהים כורת עם אברהם ברית ואברהם מת, ואין מישהו שממשיך הלאה, זאת אומרת הוא לא לימד מישהו אחר, אז שמה נגמר הברית הזאתי. אבל אלוהים רצה לכרות ברית לטווח ארוך עם אברהם, ולאברהם יש כישרון שאלוהים זיהה את זה, כישרון שהוא יכול ללמד את הילדים שלו גם לשמור את הברית. וככה זה עובר מדור לדור, מדור לדור. אז אנחנו בספר בראשית, פרק ט"ו, כתוב ככה: "אחר הדברים האלה היה דבר אדוני אל אברהם במחזה לאמור אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. הוא מבטיח לו הרבה שכר. ויאמר אברהם, אדוני, מה תיתן לי? ואנוכי הולך הר עירי, ובן משק ביתי, ודמשק אליעזר. ויאמר אברהם, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. אברהם אלוהים בא אליו ואומר לו שהוא הולך לברך אותו, לתת לו שכר רב. בשלב הזה אברהם לא חסר לו הרבה. לא חסר לו אפילו אפשר להגיד כלום, הוא כבר בן אדם מאוד עשיר, זה היה אחרי המקרה שמלכי צדק גם מברך אותו, לאברהם לא חסר כלום חוץ מזרע. ואלוהים בא ואומר לו אני הולך לברך אותך. ואברהם אומר אבל מה אני אעשה עם הברכה הזאת? הרי אני בן אדם ערירי. ערירי, מה זה ערירי? ערירי זה בן אדם מבוגר שאין לו צאצאים, זאת אומרת שהוא בן אדם מבוגר ובודד, אנחנו מכירים את זה מהחדשות הרבה פעמים אומרים בן אדם ערירי נמצא, בן אדם שאף אחד לא דאג לו, אף אחד לא אה, מכיר אותו כי אין לו משפחה, אין לו צאצאים, אז אותו דבר אברהם, הוא אומר אני בן אדם ערירי, אין לי למי להעביר הלאה את מה שאתה הבטחת לי, הרי אתה הבטחת לי כל כך הרבה דברים וכל ההבטחות שלך מכוונות לזרע שיצא ממני, אבל אין לי כלום, וכל הירושה תלך לדמשק אליעזר, כפי שכתוב. מי זה דמשק אליעזר? זה עוזר בית שלו. אז הוא אומר, כל מה שנתת לי, כל הירושה הזאתי, ילך אליו, כי לא נתת לי כלום. אז אלוהים ממשיך לדבר אל אברהם, וזה מה שהוא אומר לו. והנה דבר אדוני אליו לאמור, לא יירשך זה, הכוונה לא דמשק אליעזר, הוא לא יירש. אותך, כי אם אשר יצא ממעך הוא יירשך. ויוציא אותו החוצה ויאמר הבט נא וספור הכוכבים אם תוכל לספור אותם ויאמר לא כה יהיה זרעך. אז הוא אומר לו תצא החוצה מהאוהל, תסתכל למעלה, תראה את כל הכוכבים, ככה יהיה הזרע שלך, הרבה. ולמה אני מדגיש את המילה הרבה? כי היום אנחנו חיים בתל אביב. כשאנחנו יוצאים החוצה אולי אנחנו רואים שתיים, שלוש, חמש כוכבים, כמה כבר כוכבים אנחנו יכולים לראות? ביום טוב עשר כוכבים, כי אנחנו במרכז ויש מושג שקוראים לזה זיהום אור, הרבה אור יש פה, אבל כשהולכים למדבר, ובתקופה של אברהם לא היה את כל המנורות האלה, אז כשמביטים למעלה רואים ים של כוכבים, כוכבים באמת בכמות שאי אפשר לספור אותם, וזה מה שאברהם רואה לנגד עיניו, הוא מראים את העיניים למעלה ורואה כל כך הרבה כוכבים ואלוהים מבטיח לו שככה יהיה זרעך יום אחד אתה תהיה עם גדול יצא ממך. והאמין בה אדוני והאמין והחשבה לו צדקה אז אברהם מאמין, מאמין מקבל את זה באמונה וזה נחשב לו לצדקה ויאמר אליו הנה אדוני אשר הוציאיך, הוצאתיך מאור כסדים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. אז עוד דבר שאנחנו רואים, אלוהים אומר אני הוצאתי אותך מאור קסדים, אור קסדים זה אזור במדבר המזרחי לארץ ישראל, האזור של המדבר בעיראק של היום, משם אברהם הגיע וחשוב להבין את זה, חשוב להבין מאיפה אברהם הגיע, אברהם הגיע מהשבטים הבדואים, אנשים שהם אנשים מאוד מאוד קשוחים, החוקים שם היו שונים אנחנו מדברים על לפני שלושת אלפים חמש מאות ארבעת אלפים שנה השבטים האלה חיו עם חוקים שהיום לא תמיד החוקים האלה מקובלים והיה להם כל מיני בריתות ואנחנו נגיע לזה כי לא סתם הוא קרא לברית הזאת ברית בין הבתרים אבל אלוהים מזכיר לו את זה אני הוצאתי אותך מהמדבר וזה חשוב שנבין את זה, כי האופי של אברהם, יש לו אופי של האנשים של המדבר, זה אנשים מאוד מאוד קשים, מאוד קשים. בהמשך כתוב על העם שיצא מאברהם, עם קשה עורף. עם קשה עורף, אנשים שהם תמיד מורדים, תמיד הולכים לפי ההיגיון שלהם, אנחנו יודעים בארץ ישראל, כל אחד חושב שהוא יכול להיות ראש ממשלה הכי טוב, ותמיד יש ויכוחים, למה? כי כל אחד מאמין, אני אעשה את זה הכי טוב. אני הכי טוב. ו... ואברהם באמת הוא בא מהמקום הזה של אותם אנשים שהם מאוד קשוחים ועל הזרע שלו גם כתוב בהמשך עם קשה עורף. אנשים שהם קשה עורף. למה זה חשוב? אלוהים לא רוצה לבחור במישהו ממושמע. יש הרבה עמים שהם עמים ממושמעים. מה שאומרים הם עושים. כן? כמו עדר. כמו צאן, עדר. אנשים, מה שאומרים להם, מה שהשלטון אומר להם, הם עושים והכל בסדר. אלוהים בוחר פה במישהו עם אופי קשה, עם אופי חזק. למה? כי בסופו של דבר לאלוהים יש תוכנית. הוא רוצה להראות שגם הבן אדם, או במקרה הזה יצא ממנו עם, העם עם האופי הכי קשה, עם קשה עורף, בסוף הם גם נכנעים ושבים לאלוהים, כן? וברגע שהאנשים האלה, העם הזה שהוא עם קשה עורף, שב לאלוהים, מבחינת אלוהים זה ניצחון גדול. למה? כי זה כמו לדוגמה מורה בכיתה, מורה בכיתה אתם יודעים מקדימה יש בדרך כלל את התלמידים שאוהבים ללמוד, שמחים ללמוד, מאחורה יושבים המופרעים יותר, כן? והמורה לוקחת כפרויקט, יש הרבה מורים כאלה לוקחים כפרויקט דווקא את התלמידים מאחורה ומנסים ללמד אותם ולחנך אותם ולתת להם את הערכים של הבית ספר, כן? וברגע שיש מבחן ודווקא התלמידים הקשים יותר הם אלה שהביאו ציון טוב, ציון מאה, אז על אחת כמה וכמה התלמידים מקדימה שמכירים טוב את החומר צריכים להביא את אותו ציון, למה? אלה שמאחורה הם אלה שקשה להם יותר, הם אלה ש... שהם פחות הקשיבו, הם יותר מרדו, אבל הם עשו את הצעד ובאמת זרמו עם המורה ולמדו איתה והביאו את הציון הטוב, אז אלה שלומדים כל השנה על אחת כמה וכמה צריכים להביא את הציון הטוב. אז אותו דבר אלוהים לוקח את העם הכי קשה שיכול להיות ואיתו הוא רוצה לעבוד. אלוהים זה כמו המורה הזאת שלוקחת פרויקט את הבן אדם המופרע בכיתה, את הבן אדם הקשה יותר. אלוהים לא לוקח פרויקטים קלים, כן? הוא רוצה להשתמש דווקא בזה שכתוב עליו עם קשה עורף ו... עוד uh, הרבה מילים אחרות שאנחנו יכולים למצוא בתנ״ך על עם ישראל. אז אברהם הוא מגיע מהאזור הקשוח הזה של השבטים הבדואים, אלוהים מנחה אותו ומביא אותו לארץ ישראל, מבטיח לו זרע ככוכבי השמיים, ואז הוא אומר לו, ויאמר אדוני ויומר, כאילו, אברהם אומר ויאמר אדוני במה אדע כי ירשנה הוא שואל אותו איך אני אדע שמה שאתה מבטיח לי זה נכון וזה למעשה הבקשה של אברהם לדעת משהו תראה לי משהו במילים אחרות אלוהים מקשיב לבקשה הזאת של אברהם וקוראת איתו ברית ולברית הזאת קוראים ברית בין הבתרים מה זה בתרים? בתרים זאת מילה שלא משתמשים בה, היום הרבה ב, בעברית, אנחנו מכירים אותה גם לפעמים בחדשות ש, שיש מקרים מזעזעים של רצח וחתכו בן אדם לחלקים אז אמרו מצאו גופה מבוטרת או משהו כזה, אבל מה זה בתרים זה באמת שחותכים חיות או משהו שהוא חי, הקצב קצב שאנחנו הולכים וקונים ממנו בשר ומבקשים ממנו תחתוך את זה ותחתוך את זה זה למעשה מה שהוא עושה הוא מוותר זה בתרים הוא חותך את החלקים של הבשר אז כשאנחנו אומרים ברית בין הבתרים זאת אומרת ברית שצריך שחיות ייחתכו בה ובין הבתרים זאת אומרת שמישהו צריך לעבור ביניהם עוד מעט אנחנו נבין גם למה אבל זה מה שאברהם מבקש, הוא אומר, איך אני אדע, כי אני ארש אותה, איך אני אדע, שאתה תקיים את מה שאתה אומר לי. אז שימו לב מה האלוהים אומר לו. ויאמר אליו, קח לי עגלה משולשת. עגלה, משולשת, כנראה בת שלוש, ועז משולשת, ואייל משולש, וטור משולש, הוא מבקש ממנו שייקח לו את כל הרשימה של החיות האלה, וייקח לו את כל אלה, ויבטר אותם בתווך הוא לקח את כל החיות האלה וחתך אותם לחלקים זה בדיוק מה שאלוהים ביקש ממנו לקחת את החיות האלה ולקחת, ולחתוך אותם לחלקים לוותר אותם אז אני רוצה לעשות פה מין מצגת שיהיה לנו קצת יותר ויזואלי אני הבאתי גם כמה הלכתי גם אני לקצב וביקשתי ממנו שיוותר לי אה, כמה חלקים של בשר ואני רוצה ממש כמו שכתוב פה לשים אה, את הבשר בצורה שבין הבתרים שיהיה בתרים בצד הזה ובתרים בצד הזה אז ברשותכם אה, אני רוצה לקחת את החלקים האלה ולהתחיל לסדר אותם ואני מאמין שפחות או יותר זה הצורה שזה היה מסודר גם בזה, אני אעשה את זה יותר מהר עם היד. אז מה שאנחנו רואים פה, חלקים של בשר, בדיוק כמו שכתוב בקטע. ולמה אנחנו צריכים את בין הפתרים? זה משהו שחשוב שנבין את זה. כמו שאמרתי אברהם הוא בא מהשבטים הבדואים ושם החוקים היו קצת שונים והיה כל מיני הסכמים, כל מיני דברים שאנשים היו עושים, כל מיני הסכמים בין השבטים הבדואים. הברית הכי גבוהה, הכי קשה, שדרך אגב גם היום אפשר למצוא את זה בשבטים בדואים באזור ערב הסעודית וכאלה, זה הברית הזאת היא בין הבתרים, מה המשמעות של הברית הזאת? חשוב שנבין מה המשמעות. קודם כל נקרא את הפסוק, אז ככה כתוב, וירד העית על הפגרים, עית זה משהו שבא לאכול את הבשר, וישב אותם אברהם, אברהם גירש את העית, ויהיה שמש לבוא ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשכת גדולה נופלת עליו. אז אנחנו רואים שאברהם אה, נמצא במצב שנופלת עליו אימה חשכת, עוד מעט נראה שגם יש את המילה עלטה, פתאום נהיה חושך ויש את הבתרים האלה. המשמעות של הבתרים, וכמו שכתוב פה גם, וילכו ויתן איש ביתרו לקראת רעהו, איש ביתרו לקראת רעהו, כל אחד בא מכיוון אחר. אם יש הסכם מישהו בא מהכיוון הזה והשני בא מהכיוון הזה והם נפגשים פה באמצע ומה המשמעות? כשאני עושה את ההסכם הזה אני אומר אני נשבע שאני הולך לקיים את ההסכם אני נשבע בחיים שלי שאני הולך לקיים את ההסכם הזה ואם אני לא מקיים את ההסכם הזה שאני אחתך לחלקים האלה כמו החיות האלה זה המשמעות המשמעות של ברית בין הבתרים אומרת שאם אני לא עומד בהסכם שאני מבטיח לך עכשיו, אז שאני אחתך, כמו החיות האלה. וזה הברית שהיא ברית מאוד חזקה, מאוד קשה, שאלוהים החליט לעשות אותה עם אברהם. יש לה משמעות. למה? כי אלוהים עושה פה משהו מדהים. אלוהים הולך לעבור בין הבתרים, אבל צריך שתיים שיעברו בין הבתרים, גם אלוהים וגם אברהם, אבל... אלוהים יודע שאברהם הוא בן אדם, ובני אדם בדרך כלל מפרים הסכמים, בני אדם לא עומדים בהסכמים, ואם אברהם לא עומד בהסכם הזה, אלוהים צריך לפי ההסכם לחתוך אותו לחלקים, זה ההסכם. אז אני רוצה לבקש מתנדב, אם אתה יכול לבוא לשבת פה על הכורסה, אתה הולך להיות בתפקיד אברהם, ושים לב מה התפקיד של אברהם, מה אלוהים עשה? אלוהים הרדים את אברהם, אתה פשוט יכול ללכת לישון, אני אכבה לך את האור. וזה באמת מה שקרה, באמצע היום, פתאום חושך, ואלוהים הרדים את אברהם. עוד פעם, למה אלוהים הרדים את אברהם? כי אברהם הוא בן אדם, בני אדם מפרים הסכמים, אלוהים אומר, אני הולך לעשות את הברית הזאתי, בלי קשר לאברהם. אברהם ישן. במקרה הזה אנחנו רואים שאברהם ישן פה על ספה, במציאות כנראה אלוהים ירדים אותו מתחת איזה עץ אלה או משהו מדברי כזה או אחר. אז בואו נמשיך ונראה מה יקרה. אז כתוב ואימה וחשכת גדולה נופלת עליו, על אברהם, ויאמר לאברהם ידו תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, אלוהים כבר נותן לאברהם נבואה שהעם הולך להיות עבדים בארץ מצרים. ולאחר מכן יצאו ברכוש גדול ואתה תבוא אל אבותיך בשלום ותיקבר בשיבה טובה ודור רביעי ישובו הנה כי לא שילם עוון האמורי עד הנה. הסיבה שצריך לחכות יש את עוון האמורי כנראה העוון שלהם עוד לא שולם כתוב יש מכסה מסוימת שצריך לקרות לפני שאלוהים ייתן את הנחלה של המורי. של האמורי לאותו עם ישראל, אז בינתיים העם הזה יהיה במצרים, וכתוב ויהי שמש באה ועלתה, עלתה זה חושך. שימו לב, יש פה סימן מאוד מאוד סמלי, שבאמצע היום יש חושך, אברהם יושן, אלוהים ירדים אותו, יש עלתה, והנה בא תנור עשן ולפיד אש אשר עבר בין הגזרים האלה. פשוט אלוהים בא בצורה של תנור עשן ולפיד אש ועבר באמצע, כן? אלוהים פשוט עבר בצורה הזאת של לפיד עשן ותנור אש, תנור עשן ולפיד אש. וכתוב הוא עבר בין הגזרים האלה והוא זה שעשה את הברית הזאת, לא אברהם, אלוהים השאיר את אברהם לישון ו... והוא בעצמו עבר, ויש לזה משמעות מאוד גדולה. כי אלוהים במילים אחרות אומר, ויהיה קשה לנו לתפוס את זה, אבל אלוהים, אנחנו צריכים להבין, הוא הריבון, הוא זה שמחליט, הוא זה ש... שבאמת כל דבר הולך לפי המילה שלו, והוא מח... החליט שהוא עובר בין הבתרים האלה, זאת אומרת הוא מבטיח לאברהם, והוא הולך לעמוד בהבטחה הזאת. הוא מבטיח לאברהם שיהיה לו זרע גדול, זאת אומרת שיצא ממנו עם גדול, ולקראת סוף הברית הוא מבטיח לאברהם שיהיה לו שטח, יהיה לו שטח והוא יירש את כל העמים שנמצאים כרגע בארץ ישראל, זה יהיה השטח של אותו עם ישראל, אותו עם שיצא מאברהם. ומה שאלוהים אומר בעצם, אני נשבע, אני עושה את הברית הזו, זה, זה עליי, אני עובר בין הבתרים. ואלוהים אומר, אם אני מפר את הברית, אם אני לא יעמוד בברית הזאת, אני אחתך. כי זה המשמעות של הברית הזאת. אלוהים למעשה קושר את הגורל שלו, קושר את עצמו, הוא הריבון, הוא מחליט, כן? אבל הוא החליט לקשור את עצמו באברהם ובזרע אברהם, ובהבטחה הזאת לאברהם. הוא אומר, אם אני לא מקיים את הברית הזאת, שאני אחתך כמו הבתרים האלה. וזה נושא שהוא סופר חשוב, למה? כי אנחנו יודעים שבהיסטוריה הרבה עמים ניסו תמיד להשמיד את עם ישראל אם זה במצרים ואחר כך בבבל והרומים ובגלות ולקראת הקמת המדינה היה את כל העניין עם הנאצים ומחנות השמדה וכל זה, תמיד ניסו להשמיד את העם הזה אבל אף פעם לא הצליחו וזה עדות מאוד חזקה. למעשה עם ישראל זה עדות ל... לאמת של אלוהים. למה? כי אין, אין מקרה כזה של עם ש... שהיה קיים לפני כל כך הרבה שנים, ואנחנו מדברים פה על לפני ארבעת אלפים שנה, ועדיין קיים. כי אנחנו, אני יכול קודם כל להגיד בוקר טוב ושלום לאברהם. תודה על ההתנדבות שלך. ויהי אור. <laughs> תודה רבה. אז אנחנו יכולים לראות שהיו הרבה עמים באותה תקופה. כתוב שם, ‫ולזרעך נתתי את הארץ הזאת ‫מנהר מצרים עד הנהר הגדול, ‫נהר הפרת, הקני והכנזי והקדמוני והחיטי והפריזי והרפאים, ואת כל האמורי והכנעני, ואת הגרגשי ואת היבוסי. הם ירשו את כל העמים האלה, ואף עם מהרשימה הזאת לא קיים היום. יש רק עם אחד ש... שהיה קיים אז וקיים היום וזה עם ישראל. למה? כי אלוהים הבטיח. וכשאנחנו מסתכלים על הכתובים ואנחנו רואים את ההבטחות של אלוהים לעם ישראל, אנחנו יודעים גם שהכתובים הם אמיתיים. כי לא היה מקרה כזה בהיסטוריה, זה לא הגיוני, שלוקחים עם, מוציאים אותו לגלות של אלפיים שנה, מנסים לערבב אותו בין עמים אחרים כמו ש... עשו, הרומים עשו את זה, וגם הבבלים, וכולם תמיד היו מערבבים את העמים, וניסו לערבב את עם ישראל, ופעם אחת הם היו רק בבבל, אצל הרומים כבר פיזרו אותם בכל העולם, וניסו לבולל אותם וכל זה, אבל לא הצליחו. אלוהים תמיד שמר על העם הזה. למה? כי אלוהים הבטיח לאברהם. ויש משמעות מאוד מאוד גדולה להבטחה הזאת של אלוהים לאברהם. למה? כי בסופו של דבר לאלוהים יש תוכנית. אלוהים גם רוצה להראות לכל העולם שהעם הזה בסוף יקבל אותו. אלוהים רוצה להראות לכל העולם שהוא נאמן, שהמילה שלו זאת מילה, בגלל זה גם לברית לאחר מכן, שאלוהים עושה עם אברהם זה ברית מילה, ברית מילה באה מהמילה מילה, שאלוהים נותן מילה הוא מקיים, הוא עומד במילה שלו. וגם אנחנו רואים ש... שהאויב, השטן, הוא הרי נלחם באלוהים, והוא חושב מה... בצורה החולנית שלו, לא יודע איך לקרוא לזה, בצורה ההזויה שלו, הוא חושב תמיד שאם הוא ישמיד את עם ישראל, כך הוא ישמיד את אלוהים. למה? כי אלוהים הבטיח לעם ישראל, ואלוהים אמר, אם אני לא יעמוד בהבטחה שלי, גם אני אחתך כמו הבתרים האלה. והאויב תמיד מנסה לפגוע בעם ישראל, ותמיד מנסה אה, להשמיד את העם הזה, אבל הוא אף פעם לא מצליח. ואני חושב שזה צריך לתת לנו הרבה ביטחון, כי גם היום אנחנו נמצאים בתקופה, אנחנו רואים, מדברים על זה שהאיראנים מנסים לעשות פצצת אטום, למה? נגד ישראל. אנחנו נמצאים, מה זה מדינת ישראל, אם מסתכלים על המפה? נקודה קטנה, ומסביבנו מאות של מיליונים של אויבים שרק רוצים להשמיד אותנו, אבל אותו אלוהים הבטיח, ואני חושב שזה צריך לתת לנו הרבה ביטחון, בחיים שלנו לדעת שהאלוהי ישראל הזה, האלוהים שהבטיח לאברהם, שהוא אומר מילה, הוא מקיים. ו... ולי לפחות זה נותן הרבה ביטחון. ואני רוצה שגם כולם יבינו למה, כי גם הרבה אנשים, הם שונאים את ישראל, הם הולכים נגד ישראל, יש הרבה אנטישמיות בעולם, ואנשים לא מבינים שאם אין ישראל, אין עולם. וזה כתוב בתנ״ך, אני אראה לכם. כתוב בספר ירמיהו, פרק ל"א, כן? פסוקים מ-35, כתוב: "כה אמר אדוני נותן שמש לאור יומם, חוקת ירח וכוכבים לאור לילה". אלוהים הוא זה שנותן את השמש, הוא זה שנותן את הירח והכוכבים גם לאור. "רוגע הים יאם גליו, אדוני צבאות שמו" הוא זה שברא את הים, את הכל, כן? ואז הוא אומר, אם ימושו החוקים האלה מלפני נאום אדוני, גם זרע ישראל ישבטו מהיות גוי לפני כל הימים. למעשה מה שהוא אומר, יש את החוקים הבסיסיים שדרכם העולם הזה בכלל מתקיים. השמש, הירח, הכוכבים, הים, כל הדברים האלה, זה הדברים שמקיימים את העולם הזה. והוא אומר, רק אם החוקים האלה כבר לא יהיו קיימים, זאת אומרת שהעולם ייחרב. רק אז הוא לא יהיה, לא יעמוד uh, בהבטחה שלו לפ, לפני עם ישראל. זאת אומרת שכל עוד עם ישראל קיים, אלוהים נאמן למילים שלו, נאמן למה שהוא הבטיח לאברהם, הבטחה בת ארבעת אלפים שנה, ועדיין עומדת. עוד דבר מאוד חשוב שאלוהים החליט, אלוהים הוא ריבון, והוא החליט שיום יבוא והמשיח, שהמשיח אנחנו צריכים להבין הוא בא מתוך האלוהות, אותו משיח יבוא דרך אותו זרע אברהם, אותו משיח יבוא דרך עם ישראל. כתוב על המשיח, יש כמה נבואות, אנחנו יודעים שהמשיח צריך להיות בין אברהם, יצחק ויעקב, הוא צריך להיות משבט מאוד ספציפי שזה שבט יהודה, הוא צריך להיות ממשפחה מאוד ספציפית, המשפחה של דוד המלך, ובאמת המשיח שהוא גם יש בו, הוא בא מתוך האלוהות, זאת אומרת אלוהים החליט שהוא לא רק נאמן לעם ישראל, הוא יבוא גם בטור יהודי, הוא יבוא בטור משיח ישראל. ויש פה אמירה מאוד גדולה, שחייבים להבין את זה, ש... שאלוהים יש לו תוכנית לעם ישראל. כמו שאמרתי, עם ישראל זה לא ילדים טובים, זה לא איזה דוגמה מי יודע מה, זה ההפך, זה הילדים הכי מופרעים בכיתה, אבל אלוהים רוצה להשתמש בהם ולגרום להם להיכנע ולבוא אליו, לקבל אותו. למה? כי ברגע שעם ישראל מקבל את אלוהים, כל העולם, אני מאמין, לא יהיה לו תירוצים, כולם צריכים גם לקבל. אז זו הברית שהיא מאוד, ברית מאוד חשובה, ברית בין הבתרים, עוברים בין הבתרים ויש לזה משמעות. אם אני לא מקיים את מה שהבטחתי שעברתי בו בין הבתרים, אז אני צריך להיות חתוך גם לחלקים. אז אני מאוד מקווה שהשיעור הזה גם לימד אתכם משהו חדש, קצת ויזואלי, ואני גם מאמין, לפחות בשבילי, זה נותן לי הרבה ביטחון. אנחנו לא בתקופות קלות, אבל זה נותן לי הרבה ביטחון שאלוהים הוא נאמן, אלוהים הוא טוב, הוא נתן מילה, הוא הבטיח והוא יקיים. אז תודה רבה לכם, ושמחתי לחלוק וללמד איתכם כאן.